הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני אחרי קירות המלך צדקיהו ברית את כל העם אשר בירושלים לקרוא להם דרור רשלך איש את עבדו ואיש את שפחתו העברי והעברייה חופשים לבלתי עבוד בה וישמעום כל השרים וכל העם אשר באו בברית לשלח את עבדו ואיש את שפחתו חופשים לבלתי עבוד בם עוד וישמעום וישלחו וישובו אחריכן וישיבו את העבדים ואת השפחות אשר שילחו חופשים ויכבשום לעבדים ולשפחות ויהי דבר אדוני אל ירמיהו מאת אדוני לאמור כה אמר אדוני אלוהי ישראל אנוכי קראתי ורית את אבותיכם ביום הוציאי אותם מארץ מצרים מבית עבדים לאמור מקץ 7 שנים תשלחו אחיו העברי אשר ימחר לך ועבדך 6 שנים ושלחתו חופשי מעמך ולא שמעו אבותיכם אליי, ולא היטו את אוזנם, ותשובו אתם היום, ותעשו את הישר בעיניי, לקרוא דרור איש לרעהו. ותכרתו ברית לפניי בבית אשר נקרא שמי עליו ותשובו ותחללו את שמי ותשיבו איש את עבדו ואיש את שפחתו אשר שילחתם חופשים לנפשם ותכבשו אותם להיות לכם לעבדים ונשפחות
לכן כה אמר אדוני, אתם לא שמעתם אליי, לקרוא דרור איש לאחיו ואיש לרעהו, הנני קורא לכם דרור, נאום אדוני אל החרב, אל הדבר ואל הרעב, ונתתי אתכם לזעבם, לכל ממלכות הארץ, ונתתי את האנשים העוברים את בריתי, אשר לא הקימו את דברי הברית אשר כרתו לפניי, העגל אשר כרתו לשניים, ויעברו בין בית הרב שרים יהודה ושרים ירושלים, הסריסים והכהנים וכל עם הארץ העוברים בין ביתרי העגל, ונתתי אותם ביד אויביהם וביד מבקשי נפשם, והייתה נבלתם למאכל לעוף השמיים ולבהמת הארץ, ואת סדקיהו מלך יהודה ואת שריו אתן ביד אויביהם וביד מבקשי נפשם וביד חיל מלך בבל העולים מעליכם, הנני מסביב, נאום אדוני, והשיב אותי אל העיר הזאת, ונלחמו עליה ולכדוה ושרפוה באש, ואת ערי יהודה אתן שממה מעין יושב. קו אמר אדוני, אמרו בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי, גם זרע יעקב ודוד עבדי אמש מקחת מזרעו מושלים, אל זרע אברהם יצחק ויעקב, כי אשיב את שמותם וריחמתים. גואלנו אדוני סבאות שמו קדוש ישראל.